הצהריים הזה. יש לנו את הזמרת מרינה פיינגולד והמלווים שלה איליה מגלניק וליאוניד רוטנשטיין. בבקשה. Thank you.
יש לנו חג גדול ואנחנו שמחים היום לעבור זמן ביחד וליהנות ביחד. אתם מוזמנים להשתתף, מותר לשיר, לרקוד, או פשוט ליהנות, להזין וליהנות. יש לנו הפתעות בדרך, אז אנחנו ממשיכים. שלנו מרינה פיינגולד, קבלו אותה. כן, אנחנו לא שומעים אתכם. תודה, או עכשיו יותר טוב, תודה.
צהריים טובים לכולם, חג עצמאות שמח. אחד השירים הישראלים שאני מאוד אוהבת, של נעמי שמר. מי שמכיר יכול להצטרף ולשיר ביחד איתנו, ושיהיה לנו בכיף. על המר והמתוק על ביתנו התינוקת שמורמי הדור על האש המבוערת על המים חזקים על האיש השב הביתה מן המרחקים כולכם מכירים של חווה אלברשטיין, שהיו לו כל כך הרבה גרסאות וכיסויים וקאברים בכל השפות, בצרפתית, בספרדית,
אבל אין כמו השירה הישראלית העברית בשפת המקור. חיוכי! וואבא! אם עולה השמש ובכל בוקר חדשה היא, אם הפרחים סתם מחייכים אל העולם, אם מתגלגל הגל מצחוק עד השמיים, אז למה גם אנחנו לא נצחקים כולם? אם בעולם צחוק הילדים נשמע דיים, אם יש מלטונים וקרקסים ואגדות, אם שיכורים רבים או יש לך לא יאים, אם שיר ארץ יש ויש חולמים מכירים את זה גם בשלל שפות. אנחנו מוכנים? כן. כן? Once upon a time there was a tavern where we used to raise a glass or two. Remember how we laughed away the hours. Starry oceans on our way. If by chance I see you in the tavern, we'll smile at one another and we say, "Hola, hola."
תחזור אלינו, אני מקווה שאתם נהנתם. ובינתיים אנחנו נשאר לבד. אני רק מזכיר לכם, ליאוניד רוטשטיין בכינור, ואני איליה מגלניק באקורדיון. אני לא זוכר אם סיפרתי לכם את הסיפור על הקלייזברים של פעם, ככה יותר נוח לי. כי עוד מעט אני, אם אני אעמוד הרבה זמן ככה, אז אני לא אוכל להיות במצב אחר. אז לא זוכר, אני מקווה שלא סיפרתי, אבל אני סיפרתי, אז זה סיפור נחמד לשמוע אפילו פעם שנייה, ויש אנשים חדשים, אני רואה, אז גם להם יהיה נוח ומעניין. אז ככה, קלייזמרים של פעם לא היו נגנים מקצועיים. אלה היו חבר'ה שאהבו מוזיקה, פרנסו במשהו אחר, אחד היה חלבן, השני היה קצב. רק אחרי יום עבודה הם נגבו את הידיים והלכו להופיע בשביל הכיף, לא בשביל הפרנסה. לברוח מהבית, לשכוח קצת מהבעיות, מהאישה, ככה לשתות כוסית יין, ארוחה טובה. ואז שלישייה כזאת של לא מקצועיים הוזמינה להופיע בחתונה. ואז מגיעים שלושה חבר'ה, שניים מהם עם תוף ענק, והשלישי עם פידל. אתם יודעים מה זה פידל? כן, כינור. נכון. אז שני תופים ענקים וכינור. נו, אתם יכולים לתאר לעצמכם שזה לא נשמע איי-איי, כן? שני תופים ענקים. אז הם מתחילים לנגן, וניגש אליהם בעל השמחה, ואומר, חבר'לס, נשמע מוזר. אז מתופף אחד פונה למתופף השני ואומר, נו, אמרתי לך שלא צריך לקחת כינור. ואני מאוד נהנה שאני היום מופיע עם ליאוניד, ולא מצטער לרגע שלקחתי אותו. וכהוכחה, קטע הבא. Thank you.
שלום.